טוב, ליל הסדר נקרא ליל הסדר בגלל שצריכים לשמור על הסדר. זאת אומרת, הסדר שלא הכוונה היא פה סדר שלא יהיה בלגן, אלא סדר ההלכות והמנהגים שצריכים לנהוג בליל הסדר. לכן גם אנחנו פותחים את ליל הסדר בסימנים קדש ורחץ, כרפס יחץ, כדי שבלי הסימנים הללו עלול אדם להיות בליל הסדר, אבל לא לקיים את המצוות הנוהגות בליל הסדר. כידוע לכם, בליל הסדר יש לנו ארבע מצוות, שתיים מדאורייתא ושתיים מדרבנן. המצוות מדאורייתא זה אכילת מצה וסיפור יציאת מצרים. לגבי אכילת מצה, זה גמרא שאלה דנה, האם זה באמת היום, שאין לנו קורבן פסח, האם זה גדר של אכילת מצה, האם זה מצווה מדאורייתא, אבל נפסק שאכילת מצה היא מדאורייתא, וגם סיפור יציאת מצרים, שאנחנו נדבר על זה בהמשך, זה גם מצווה מדאורייתא. שתי המצוות מדרבנן זה אכילת מרור ושתיית ארבע כוסות. והמצוות הללו צריך לדעת איך לעשות אותן. צריך לדעת איך לאכול מצה כדי לקיים את מצוות אכילת מצה, וצריך לדעת איך לאכול מרור כדי לקיים את המצווה, ואיך לשתות ארבע כוסות, ואיזה יין לשתות, ואיזו מצה לאכול. והרבה הרבה הרבה פרטי הלכות ופרטי פרטים של הלכות קשורות לליל הסדר, ובעצם הסימנים שאנחנו משתמשים בהם בליל הסדר זה כדי לעזור לנו לקיים את כל המצוות האלו כמו שצריך, על פי הסדר הראוי ועל פי הצורה הנכונה. אני לא רוצה, כמובן אין זמן גם בשיעור הזה לגעת בכל פרטי ההלכות של קשורות לליל הסדר. אני רוצה לגעת בכמה דברים לפי דף מקורות שקיבלתם, כמה דברים מעניינים שקשורים למצוות ליל הסדר. מעבר לדף המקורות אני גם יוסיף וירחיב על המצוות הללו, ואם יישאר זמן גם המצוות נוספות. אז ראשית, ליל הסדר מתחיל בקידוש, קדש. קדש זה הקידוש שאנחנו עושים בעצם בכל שבת, מתחילים את הסעודה בקידוש. הקידוש של ליל הסדר, ההבדל בין קידוש שאנחנו עושים בחג רגיל או בשבת רגילה לליל הסדר, שבקידוש וליל הסדר הקידוש, הקדש, הוא אחד מארבע כוסות. וכיוון שזה אחד מארבע כוסות, אז אם אנחנו בקידוש בשבת, יש בעל הבית, אבא או בעל הבית אחר, הוא זה שמקדש, כאן כל אחד ואחד מהמסובים צריך להחזיק כוס בידו. אז זה הבדל גדול, והוא צריך להחזיק כוס בידו, וגם את הכוס הזאת צריכים לשתות, כי היא כוס מארבע כוסות. וצריך לדעת שצריך לשתות את הכוס הזאת כדין שתיית ארבע כוסות. וכפי שאנחנו נראה בהמשך, שתיית ארבע כוסות צריכים לשתות ארבע כוסות בהסבה. אז שתיית היין פה צריכה להיות ולעשות בהסבה, וצריך להזכיר לכולם, הקדש הזה שאנחנו עכשיו הולכים לעשות קידוש, זה לא קידוש רגיל, זה אחד מארבע כוסות. ואת הקידוש הזה אנחנו צריכים הגר לשתות בהסבה, ומי שלא ישתה אותו בהסבה, אנחנו נראה בהמשך השיעור האם הוא יוצא ידי חובה או לא יוצא ידי חובה, ויש פוסקים שאומרים שהוא לא יוצא ידי חובה. לכן צריך להקפיד להגיד לאנשים לפני שככה ניגשים לליל הסדר, מרימים את הכוס ואופ, מתחילים לקדש. יש גם עוד נקודה חשובה, שכיוון שכל אחד מחזיק בידו כוס, צריך לדעת שצריך בליל הסדר לשתות לפחות לכתחילה רוב כוס. רוב כוס זה שונה מאשר מלולו גמר, כי תלוי מה גודל הכוס. עכשיו הרבה אנשים בליל הסדר מחזיקים, ככה אוהבים לקחת גביע גדול, כי רוצים לשתות הרבה מיץ ענבים או יין, ואחר כך הם מסתבכים, אולי בכוס הראשונה בקדש קל להם לשתות רוב כוס, אבל אחר כך כבר זה יותר ויותר קשה, ובכוס השלישית והרביעית זה כבר בכלל קשה. אז לכן צריך לדעת שמצד אחד מאוד מפתה לקחת גביע גדול, אבל צריכים לדעת שצריך לשתות לפחות רוב כוס. להבדיל מקידוש רגיל, ששם צריך לשתות מלוא לוגמיו, ואפשר גם לצאת בדיעבד אם אדם לא יכול לשתות מלוא לוגמיו, בכך שאדם מחלק את יין הקידוש לאנשים אחרים, כאן אתה צריך לשתות את הכוס שלך. אפשר להחליף כוס, נכון? באמצע הסדר אפשר להחליף כוס. עכשיו, יש עוד נקודה חשובה בדבר הזה, זה מה, איזה יין אנחנו לוקחים לצורך שתיית ארבע כוסות. זה גם לא כתוב פה בדף מקורות, אני אמרתי שאני ארחיב טיפה, איזה יין לוקחים לצורך ארבע כוסות.
אז יש בזה, כיוון שארבע כוסות זה מצווה, אנחנו קיימים פה מצווה מעבר למצוות הקידוש, יש פה מצוות שתיית ארבע כוסות, ופה צריך לקחת יין, שזה בעצם גדר של יין לכל הדעות. ולכן באמת יש הרבה שמקפידים לקחת בארבע כוסות יין שהוא איננו יין מבושל. כלומר יין, ש... וגם לא מצלבים, כמובן מי שיכול לשתות את זה. מי שלא יכול לשתות, מי שאחרי כוס אחת של יין, יין שהוא יין לא מבושל, יין אדום לא מבושל, יין טוב, אז הוא כבר מרגיש סחרחורת והוא לא יוכל לספר ביציאת מצרים, אז עדיף שישתה מצלבים. אבל אם אדם יכול לפחות לקחת רוב כוס של יין אדום ממש, ואחר כך הוא ככה קצת מוזג אותו במיץ ענבים כדי להקל על, על היין, קצת זה ככה צריך להתחילה לעשות, ולא לקחת יין מבושל, אלא לקחת יין שהוא יין שאיננו מבושל, ואפשר קצת למהול, אם אנחנו לוקחים הרוב יין לא מבושל ומועלים את זה קצת במיץ ענבים, זה אפשרי. זה לגבי ארבע כוסות, איזה יין צריך לקחת, אני לא רוצה להרחיב בזה, אני רוצה על פי המקורות ש... קיבלתם לעסוק בשאלה איך צריך להיאמר הקידוש בליל הסדר. יין לבן בכלל אפשר? יין לבן אפשר. אדם שאוהב יותר יין לבן יכול לקחת יין לבן. אפשר גם, פתרון הוא גם טיפה לצבור אותו עם טיפה כמה טיפות יין אדום, והיין הלבן הופך להיות יין אדום. יש פסוק, אל תראי יין. אל תראי יין כי את אדם, נכון. אבל הפסוק הזה זה פסוק של רומז, הוא לא פסוק שמחייב מבחינה הלכתית. אבל לפי הרמב"ן לא יוצאים ידי חובה, לא? במה? ביין, אם שותים יין לבן, יין לבן לא נקרא יין, לא? לא. לא, לא, לא. זה, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו בהלכות קידוש. יש דעה שלמשל, לפי הרמב״ם, שיין, יין, הרמב״ם אומר יין מבושל, הוא יין שהוא בעצם פסול לקידוש בכלל, לקידוש. לכן, ובטח לארבע כוסות, אז לכן צריך להקפיד שהיין לא יהיה יין מבושל. אבל למעשה פסקנו שהפסיקה היא שגם יין מבושל וגם יין לבן אפשר לעשות בהם קידוש, אפשר גם לצאת אותה ארבע כוסות. מה זה יין מבושל? יין, טוב, נעשה סוגריים על השיעור. יין בגדול לא צריכים לבשל אותו, זה לא כמו חלב. לואי פסטר, שהוא המציא את הפסטור, אז הוא גילה שבחלב יש חיידקים. ואז הוא אמר, החיידקים האלו מתים על ידי פסטור היין. פסטור היין זה שם, פסטור החלב, סליחה, שמרימים את החלב לטמפרטורה מאוד גבוהה, ובכך החיידקים מתים, והיום, בכל מקום בעולם, כשאתה בא לשתות חלב, את החלב קודם כל, לפני שאתה שותה אותו, לפני שעושים ממנו גבינות, ופסטרים אותו. חייבים. בלי זה, עלול לגרום לזיהומים גדולים מאוד. עכשיו, יין, בגדול, לא צריכים לבשל אותו. הפוך, הבישול של היין מקלקל את היין. כיוון שאם אנחנו לוקחים את היין ואנחנו מבשלים אותו, אז יש עידוי של האלכוהול. וכיוון שיש עידוי של האלכוהול, זה מקלקל את היין. עכשיו, המקום היחידי שמבשלים בו יין זה מדינת ישראל. אבל לא רק מדינת ישראל, אלא יין כשר. כי גם מחוץ לארץ עושים יין כשר, מבשלים את היין. ולמה מבשלים את היין? בגלל הבעיה היא של מגע של גוי. אם גוי נוגע ביין, אז היין הזה הופך להיות גדר של סתם ינם. סתם ינם זה יין של גוי שחכמים אסרו לשתות אותו. לא ניכנס עכשיו למה, אבל יש גדר מושג שנקרא סתם ינם, ואם גוי מוזג יין ליהודי, אז יש לזה גדר של סתם ינם ואסור היין הזה בשתייה. עכשיו, כיוון שהיה יהודים וגויים, יש לנו פה בעיה הלכתית שגוי מזוג ליהודי יין שאיננו מבושל, ויין מבושל לא בכלל גזירת סתם ינם, כי יין מבושל זה בעצם, ההגדרה היא יין מקולקל, וכיוון שלא היו מנסחים יין מבושל, אז לא גזרו על זה יין, לא גזרו על זה משום יין נסך, אז לכן גם לא גזרו על זה מדין סתם ינם. בסדר? עכשיו, לכן, באמת בשנים הראשונות שקם המזרחי וכדומה, הפתרון היה לבשל את היין, מבשלים את היין, מפסטרים את היין, לוקחים את היין אחרי תהליך הסחיטה, מעבירים אותו במפסטרת, שמרתיחה אותו ל-85 מעלות, ומיד מקררים אותו. ובכך היין הופך להיות יין מפוסטר, יין מפוסטר איננו נאסר במגע של גוי, לפי רוב הפוסקים. כך נפסק הרמב"ם, גוי שנוגע ביין מבושל, מוזג אותו, זה בסדר? ככה נפסק להלכה וככה גם המציאות היא. ברוב בתי המלון, ברוב האולמות האירועים, מוזגים לך יין מלצרים גוי. ככה גם חילוני? חילוני, אני לא, זה חילוני גם, כן, אני לא, לא רוצה להיכנס לסיפור הזה של חילוני, גם יהודי שאיננו שומר תורה ומצוות, מומר לכל התורה כולה, מי שמחלל שבת, גם הוא אסור במגע ביין. עכשיו,
יש דעות, שלמה זלמן אורבך כתב שיין מפוסטר אינו בכלל יין מבושל. יש הבדל, כי המגן אברהם כותב שיין מבושל זה יין שבישלו אותו בכלי פתוח ויש לו עידוי, והפיסטור הוא נעשה בכלי סגור בלי עידוי, כי זה מפסטרים אותו ומיד מקררים אותו. אבל דעתו לא התקבלה, ולמעשה היום ההלכה, כל הפוסקים, שיין מפוסטר דינו כיין מבושל, וגם גוי שיגע בו, וגם להבדיל יהודי שאינו שומע תורה ומצוות, יגע בו, לא אוסר את היין. אבל הרמב״ם למשל אומר שיין מבושל הוא פסול לקידוש. למה? כי קידוש צריך דווקא יין שראוי לנסחים. וכיוון שיין מבושל איננו ראוי לנסח על גבי המזבח, לכן הוא לא נחשב כיין שראוי לקידוש. ככה הרמב״ם פוסק, השולחן ערוך לא פוסק ככה. התימנים מקפידים מאוד לעשות קידוש בליל שבת על יין שאיננו מבושל. עכשיו, בשנים האחרונות, וזה לא כל כך מעט שנים, ב-25 שנה האחרונות, בעצם מאז שעקבי רמת הגולן קמו, הם הצהירו שהם לא עושים יין מבושל, וכל היין הוא לא מבושל, ובעקבותיהם רמת היין בארץ עלתה, והיום רוב היקבים כבר, את היינות הטובים שלהם לא מבשלים, אלא ולא מפסטרים, וצריך לשים לב לזה, שאם אדם מתארח במקום שיש שם מלצר שאיננו שומר תורה ומצוות, או בטח ובטח אם זה גוי, שאותו מלצר לא ימזוג את היין לכוסות. ויש גם אולי גם בעיה, אם גוי זה לא אולי, גם בפתיחת הבקבוק. יש הרבה שטועים וחושבים שאם יהודי פותח את הבקבוק, פתרתי את הבעיה וגם הגוי יכול למזוג לי. לא נכון. המזיגה היא הבעייתית, לא הפתיחה. בסדר? אבל בוא נשים פה סוגריים על הנושא הזה של ה... יין? רק אם הוא מוזג למישהו, כל הבקבוק הוא לא עשור, לא? כן. טוב, אני רוצה לשים, אולי זה נושא לדיון, נושא של שיעור אחר, נושא של כשרות של יין, בשמחה נעסוק גם בזה. עכשיו אנחנו עוסקים בהלכות ליל הסדר. אם אנחנו נדבר על כשרות של יין, אז לא מספיק השיעור הזה וגם השיעור הבא. אבל נחזור להלכות ליל הסדר. אז השאלה היא, איך צריך לאמר הקידוש בפתיחת ליל הסדר? למה בחרתי בשאלה הזאת? כי זה הנושא הראשון שאנחנו עוסקים בו בליל הסדר, בפתיחה של ליל הסדר, הקידוש. איך צריך לאמר הקידוש בליל הסדר? אז פה ראיתם את השאלה שמתחילה בכלל, איך צריך לאמר קידוש בשבת? קידוש בליל שבת, איך צריך לומר אותו? וכידוע לכם, יש מנהגים שונים בין הדברים. רוב עם ישראל באמת נוהג לומר את הקידוש בליל שבת בעמידה. זה רוב עם ישראל. תראו ברוב הבתים שתהיו, תתארחו, תסתכלו על אנשים שתפוגשים. הקידוש בליל שבת נאמר ברוב עם ישראל בעמידה. ולמה הוא נאמר בעמידה? בגלל שהחלק הראשון של הקידוש זו עדות. שאומרים ויחולו השמיים והארץ, זו עדות. ואת העדות, עדות נאמרת בעמידה. ולכן הקידוש נאמר ברוב עם ישראל בעמידה. אלא שיש לנו בעיה, שהרי הקידוש שאנחנו אומרים על היין, למה חוזרים ואומרים את הקידוש על היין? הרי כבר קידשנו את השבת בתפילת 18, כבר קידשנו, כבר אמרנו, אמרנו בתפילה, אמרנו אחרי התפילה, ועכשיו אנחנו אומרים על היין. למה אומרים על היין? חכמים תקנו לומר קידוש על היין, כי אין קידוש אלא במקום סעודה. בגלל הסעודה, באו חכמים ותקנו להגיד עוד פעם את הקידוש. כלומר, עניין הקידוש בסעודה הוא קשור לסעודה. אז לפי זה, לכאורה, אם אנחנו רוצים להדגיש שהקידוש קשור לסעודה, הקידוש צריך לאמר דווקא בישיבה, בגלל הסעודה. וככה תסתכלו, זו המחלוקת שלכאורה יש בבית יוסף, הבית יוסף כותב ככה, כתב הכל בו, בסימן מ"א, שהיה לנו לקדש מעומד לכבוד המלך, שאנו יוצאים לקראתו, אך לפי שאין קידוש אלא במקום סעודה, צריך לשב. דאי קיים ויתיב, מחזה כיחוכה ויתלולה. זאת אומרת, אם הוא גם עומד ויושב, זה נראה כחוכה ויתלולה. מה, התחלה הוא עומד, אחר כך הוא יושב. ולי נראה, אומר הבית יוסף, זה מקדש מעומד, נמי. כיוון, זה סמוך לשולחן הוא, שפיר מקרה מקום סעודה, שהרי לדעת הרמב״ם, בחג הסוכות צריך לקדש מעומד, כיוון שמברכים לשב בסוכה רק אחרי הקידוש, לכן הרמב״ם אומר שצריך לברך בחג הסוכות מעומד. אבל דרך אגב, גם מהרמב״ם הזה אפשר ללמוד שבשבת רגילה, לא בחג הסוכות שמברכים לשב בסוכה, אלא בשבת רגילה, גם הרמב״ם אומר שצריך לברך לקדש דווקא מיושב. אבל בכל מקרה, הבית יוסף מביא פה מחלוקת, כל בו
כנגד הבית יוסף בעצמו, איך צריך לקדש? האם צריך לקדש בישיבה או צריך לקדש בעמידה? האם צריך לקדש בעמידה בגלל האמירת ויחולו או שצריך לקדש בישיבה? זו שתי אפשרויות שמביא הבית יוסף, עמידה או ישיבה. העמידה, בגלל שאנחנו בעצם יוצאים לקראת המלך, אנחנו אומרים בואי קלה, בואי קלה, יוצאים לקראת המלך, וככה צריך לומר את הקידוש. מעניין, הוא לא מזכיר את הבעיה של העדות, הוא מזכיר את הבעיה שצריך לצאת לקראת המלך, ויוצא לקראת המלך בעמידה. לעומתו, הבית יוסף בעצמו אומר שצריך לקדש, סליחה, אחר כך הוא אומר, אך לפי שאין קידוש אלא במקום סעודה צריך לשב, הבית יוסף אומר, לא, יכול לעמוד. למה? אם אדם עומד ליד השולחן, זה גם כן נקרא קידוש במקום סעודה. השולחן ערוך, כותב ככה, מקדש על כוס מלא יין שלא יהיה פגום, וטעון כל מה שכוס של ברכת המזון, ואומר ויחולו מעומד. ואחר כך אומר באור פרי הגפן, ואחר כך לקידוש. ובאמת את דברי השולחן ערוך אפשר לפרש בשתי צורות. אפשר לומר שבאמת השולחן ערוך אומר, הוא אומר ויחולו מעומד, ואחר כך אומר באור פרי הגפן בישיבה. כי לכאורה אם השולחן ערוך היה רוצה לומר שאומר את כל הקידוש מעומד, היה צריך להגיד ואומר את הקידוש מעומד. אבל הוא אומר, ויחולו מעומד. משמע שהשולחן ערוך מקפיד דווקא על אמירת ויחולו מעומד, ולא על אמירת כל הקידוש מעומד. לכאורה זה ברור מתוך לשונו של השולחן ערוך. אפשר גם להגיד הפוך. אפשר גם להגיד שהשולחן ערוך אומר, ויחולו מעומד, ואחר כך אומר באור פרי הגפן מעומד, ואחר כך הוא אומר את הקידוש מעומד. אחר כך היה אומר ויושב. יכול להיות. אז אפשר להבין כך, ואפשר להבין כך, נכון. שאלה היא, האם הוא מקפיד על החוכא ואטלולא? אתה צודק, שבגלל שהזכרנו, הכל בו כתב את הבעיה של החוכא ואטלולא, הבית יוסף, השאלה אם הוא מקבל את זה או לא מקבל את זה. אז זו השאלה. הרמ"א, שימו לב, הרמ"א כותב פה, ויכול לעמוד בשעת הקידוש, ויותר טוב לשב. ונוהגים לשב אף בשעה שאומר ויחולו. קודם כל הרמ"א, אתם יודעים שמתי שהרמ"א חולק על השולחן ערוך, אז הוא פותח ואומר, ויש אומרים. הוא לא אומר פה ויש אומרים. למה הוא לא אומר ויש אומרים? למה הוא לא אומר ויש אומרים? כי גם את השולחן ערוך אפשר להבין כמו הרמ"א, בדיוק. כלומר, כיוון שדברי השולחן ערוך יכולים להתבהר כך וכך, לא ברור לנו דעתו של השולחן ערוך, לכן הרמ"א כותב את, בעצם את ההסבר שלו גם לדברי השולחן ערוך. ולפי הרמ"א באמת צריך לומר את הקידוש מיושב. צריך להגיד קידוש בליל שבת בישיבה. זו דעת הרמ"א. הוא אומר, אבל רק שמתחילים עומדים קצת לכבוד השם, כי מתחילים יום השישי ויחולו השמיים, נרמז השם בראשי תיבות. טוב, ככה כותב הרמ"א. כלומר, יעמוד מי שאומר את הקידוש. כל המשפחה יכולה לשבת, מי שאומר את הקידוש יעמוד קצת, יגיד יום השישי ויחולו השמיים והארץ וישב, או ויהי ערב בוקר, קצת ישב, זהו. לא, הוא אומר, כמו שבסדר, זה לא, כמו שעדיף לעמוד, אפשר לעמוד. נכון, אפשר לעמוד, אתה צודק. ולכן מה? לכן אם אתה נמצא במקום שנמצאים שאנשים עומדים, תעמוד. בישיבה, אנשים עומדים, אתה נוהג לשבת, שלא יהיה פה חבילות, שלא יהיה פה מצא, לא תתגודדו, אלה עושים כך, אלה עושים כך, תעמוד, אתה יכול לעמוד, מצוין. דרך אגב, גם לפי השולחן ערוך, אם עומדים, צריכים לשתות מישיבה. ואז מה קורה? יש הפסק בין ברכת בורא פרי הגפן והקידוש לברכת לשתייה. מה ההפסק? עד שאדם מתיישב. צמחו לי קצר לשתות בישיבה. אז יש פה בעיה. עכשיו, כל זה רק בקידוש בלילה. מה עם הקידוש בבוקר? הקידוש בבוקר אין היגיון לעמוד. היגיון הלכתי. כי כל מה שאנחנו עומדים בקידוש בלילה, זה או בגלל אמירת ויחולו, או בגלל שבורים בואי קלה להוציא לקראת קלה, כניסת שבת. אבל מה ההיגיון לעמוד בקידוש? הפוך. לא רק שאין היגיון, גם זה לא טוב, כי אנחנו הרי אמרנו שלכתחילה צריך לסמוך את הקידוש לסעודה, קידוש במקום סעודה.
נכון. אבל למה הרמב"ם אומר בחג הסוכות צריך לעמוד לפי מעומד? אין שם איכות. בחג הסוכות זה בגלל הברכה לשם הסוכה. בגלל שאומרים לשם הסוכה, אז לכן נוהג את הקידוש בעמידה. מה שמע דרך אגב, כמו שאתה אמרת ינון, שבחגים, חג השבועות, נעזוב רגע את חג הפסח, שביעי של פסח. שביעי של פסח, קידוש שאומרים בליל שביעי של פסח, צריך להגיד אותו בישיבה. אין היגיון לעמוד. אגיד, אין היגיון הלכתי לעמוד. מה אם לצל לכבוד המלך? אין מלך, המלך זה לכבוד שבת. השבת מלכה. זה רק בכנסת שבת, זה לא בשבת בבוקר. איך יודעים את זה? בואי, תסתכל, גם האגרות משה אומר. בואי, קלה זה לא בקידוש. מה? בואי, קלה זה לא בקידוש. למה? אתה אומר שלום אליכם, אתה מכניס את השבת, זה הקידוש. אתה מכניס את זה בישיבה, לא? זה הקידוש. הקידוש זה שאתה בא ואומר, בואי, אתה מכניס את השבת על עצמך, שבת מלכה, זה הכניסת שבת. נכון, שכתוב על פי הסוד, כתוב על פי הסוד שיש עניין לעמוד בקידוש. גם בבוקר. אבל זה מי שנוהג על פי הסוד. אבל הפשט, לא. והשולחן ערוך לא כתב ככה. השולחן ערוך לא כתב את זה שצריך הפוך הוא כותב. לפחות לפי דברי האגרות משה שקראתם אותו. האגרות משה כותב שהשולחן ערוך, הוא מבין את השולחן ערוך, שהשולחן ערוך אמר שאומרים רק את הויכול הוא מעומד. ואת הקידוש צריך לשבת. אז מה פתאום להגיד את הקידוש? הוא אומר שהשולחן ערוך פסק בניגוד לסוד. אז צריך לעשות כמו שהשולחן ערוך פסק. וצריכים לשבת. עכשיו הוא אומר, טוב, אנשים נהגו לעמוד. אני בטוח שאני אעשה פה משאל, אנשים נהגו לעמוד. בליל שבת אני אקבל פה תשובות של 98% נהגו לעמוד. ואם אני אעשה פה משאל של שבת בבוקר, אני אקבל גם 70% שנהגו לעמוד. מנהג ישראל, אפשר להגיד דינו, אפשר להגיד שהוא טעות. היקים נוהגים, עבדכם על אימן, נוהג בקידוש בליל שבת לעמוד, אולי חוכה ויתנו לה, הרי כי הם לא אכפת להם מהחוכה ויתנו לה, עושים מה שצריך. אז הם עומדים ויחולו ויושבים לפני ביקת בורא פרי הגפן. ככה המשנה ברורה כותב שזה הראוי לעשות. אבל, נו, בסדר, נהגו העם לעמוד כבר, עומדים. גם שבת בבוקר נהגו לעמוד, עומדים. אומר פה אגרות משה, בליל הסדר אסור לעמוד. למה אסור לעמוד? מה? אסור היגיון לזה בכלל. כי גם על פי הסוד אין זה. בגלל ההסבה, אם יש שקרא את אגרות משה עד הסוף, הוא אומר, כל העניין זה ההסבה. הרי אתה צריך לשתות כדרך בני חורין. אתה צריך לשתות פה בדרך של שאתה שותה את היין כדרך בני חורין. אתה צריך לשתות אותו בהסבה. אבל זה קשור על הקידוש. אתה קידוש עושה אותו. אבל בסדר, אבל חלק הקידוש אתה צריך לשתות אותו כמו שאתה שותה. הוא כותב ככה, הוא אומר, בסוף הדברים, תסתכלו מה הוא אומר פה. שהקידוש הוא אחד מארבע כוסות, שדין שתייתם הוא דווקא בהסבת דרך עירות. שהיה שייך, בזה, היה שייך בשביל זה גם לומר הברכות והגדה בהסבה. אף שלא חייבו, לכתחיל אדם צריך לשבת כל ההגדה בהסבה. והכל פנים לעמוד, שהוא ההפוך מדרך עירות, איך להן לעשות. ורק ויחול הוא שבעצם אינו מהקידוש הוא מהסעודה, אלא מישהו שצריך לאומרו גם בבית, הוציא בני ביתו וכו', אז אומר כן. להגיד, שיגיד את זה בעמידה. אבל קידוש הוא שייך לסעודה, וגם שייך לסדר עצמו, שהרי הכוס הוא חיוב מארבע כוסות, יש להצריך לשב בעל הבית הקדש וכל המסובים. ככה כותב האגרות משה. מה שייך אבל ההסבה, גם אנחנו דיברנו עכשיו, שאמרנו שאין סיבה שבישיבה, שאתה שותה, אתה לא תשב. הוכחנו גם בשבת בבוקר, צריך לשבת. נו. אבל מה זה קשור להסבה פה? אבל למה לך להגיד, אתה צריך להגיד, לכתחיל אתה צריך להגיד את כל הקידוש בהסבה, לא רק לשתות. זה אומר, אפילו את כל ההגדה אתה צריך להגיד בהסבה. לכתחילה, לא חייבו אותך להגיד את כל ההגדה בהסבה, אבל לכתחילה, תשב, אתה מתחיל את זה לסדר, תשב בנחת, תסב, ותגיד את הקידוש, לא רק בשתייה. אנחנו לא עושים את זה כי לא נוח לנו להסב, אנחנו לא מתנראה את הדין הזה. לא נוח לנו להסב, אבל מצד האמת, מצד האמת, היית צריך להגיד את הקידוש בהסבה, ובטח אם אתה עומד, זה לא דרך חירות. החירות, דרך חירות, זה הסבה, לשבת, אדם שיוכל מצה בעמידה, לא יצא ידי חובה. אם הוא יוכל מצה בישיבה, אנחנו נראה עוד מעט אם הוא יצא ידי חובה, אבל בעמידה ודאי הוא לא יצא ידי חובה. אז לכן, אומר אגרות משה, קידוש בליל הסדר, אני לא יודע אם זה הדעה, פסק ההלכה באופן גורף, אולי נמצא גם דעות אחרות, בכל מקרה, גם אם אנחנו אומרים את זה בעמידה, שזה לא כמו שצריך, אין ספק שצריך אז לשבת, להסב,
ולשתות את היין, זה בכלל עושה הפסק גדול. לכן, אין סיבה שבעולם, שבליל הסדר, אנחנו נגיד את הקידוש בעמידה. לא רק זה, יכול להיות שאפילו זה הפוך מהרעיון הכללי של הכוס הראשונה שצריך לומר אותה בהסבה, צריך להגיד. מה? בסוכות, יש בזה מחלוקת, מחלוקת גדולה. השולחן ערוך פסק שאתה יכול לשבת, לשבת גם ולשתות, ואז רק אחר כך לברך, לברך לשם בסוכה אחר כך. כלומר, הרמב״ם כותב, דרך אגב, לפי הרמב״ם זה לא רק בקידוש בערב, זה גם קידוש בבוקר. אל תשב, אל תשב לפני שאתה מברך לשם בסוכה. אבל אנחנו מברכים לשם בסוכה לא על עצם הישיבה, אלא על עצם הסעודה שתהיה אחר כך, לכן זה גם את העובדה שאתה נכנס לסוכה, סתם ככה אתה מתיישב, אתה מברך לשם בסוכה מתי? רק במיוחד אתה מוציא, נכון? לכן, הרמב״ם ככה הקפיד, אבל לא פסוק, לא נפסק ככה להלכה באופן גורף. הרב, בין סמוך לשולחן אביב, אביב עומד. ולסדר, קודם כל תסביר את ההלכה. תביא, תקח את הדף המקורות, שלא יישאר פה בבית מדרש, תבוא לבית המדרש, תבוא, תלמד. כבר דבר תורה יש לך ליל הסדר, הרווחנו. שהליל הסדר יתחיל ב-12 וכולם יהיו עצבנים. לא, אני עצב עשר, תגיד 5 דקות, תקראו את זה ביחד. בהתחלה עוד אנשים מקשיבים, אחר כך יפסיקו להקשיב לך. יש להם מנהגים, זה לא מעניין אותם, אתה יכול להביא להם את שולחן ערוך עצמו שיגיד להם באוזן, זה לא יעזור. טוב, הוא אומר לה אגב זה. נהגו, זה יחד. הוא אומר, אגב זה לא, בסדר, אגב זה לא. בסדר? טוב. הרב ראה מישהו עכשיו ראי. כן, בואו נמשיך הלאה. אנחנו נעסוק עכשיו בנושא השני, מצוות הסבה בליל הסדר. מצוות הסבה בליל הסדר, אז יש לנו פה כמה נפקמינות. הגמרא אומרת ככה, ערב פסחים סמוך למנחה לא יאכל אדם עד שתחשך, אפילו אני שבישראל לא יאכל עד שיעשה, ולא יפחתו לו בארבע כוסות של יין, אפילו מן התמחוי. אז מה זה אפילו אני שבישראל לא יאכל עד שיסב? אז אומר פה התוספות, מה זה אפילו אני שבישראל? מה הריבוטה? מה זה אפילו אני שבישראל לא יאכל עד שיסב? מסכנים אני, מה רוצים מהם? אז אומר התוספות, דקסלקא דתך דאסבת אני לא חשיב הסבה, דאין לו על מה להסב, ואין זה דרך חירות. כלומר, אפילו אני בישראל שאין לו קרית, אין לו מיטה נוחה, או שוכב על כיסא עץ, או יושב על איזה מזרון קשה, אין לו איך להסב, הייתי חושב שאותו אני לא יסב, כי מה זה הסבה שלו? כמה שמנן שגם אני צריך להסב. זה הסבר אחד בתוספות, הסבר שני בתוספות, ויש מפרשים שאפילו אני שלא אכל כמה ימים, זה מתייחס לרישא של המשנה, שכתוב לא יאכל עד שתחשך, אז גם אני שהוא מאוד מאוד רעב, ואתמול דיברנו בשיעור לגבי מה זה לא יאכל ומה אסור לאכול, וזה מקשר אותנו לשיעור אתמול, לא לחזור על הדברים האלו, בכל מקרה גם אני לא יאכל עד שיסב. עד שיסב? עד שתחשך, סליחה. לפי הפירוש השני עד שיסב עד שתחשך זה אותו זמן? לא, לא, אפילו אני שבישראל לא יאכל עד שיסב, הכוונה היא האיסור פה, מה הריבוטה של העני? הריבוטה של העני אחד זה שאפילו שהוא מאוד מאוד רעב, אסור לו לאכול. ואז העניין הוא דווקא של האכילה. והריבוטה של השני, לפי ההסבר הראשון של התוספות, הריבוטה שאפילו שהסבה של העני אולי הייתי חושב שלא נקראת הסבה, כי לא נוח לו ממילא, בכל אופן כותב, צריך גם העני על מה שיש לו להסב. אבל אתם יודעים שאחד הדברים הכי קשים בליל הסדר זה הסבה. למה? קודם כל, אנחנו לא רגילים להסב, וכשאנחנו מסיבים, תמיד היין נשפך לנו על הבגדים, והמצה עם החרוסת בכלל חבל הזמן. איך התרגלנו? מאז שאנחנו קטנים, האמא אתה אומרת לנו, תאכל על השולחן, כדי שלא יטוף לך הכל על הבגדים. פתאום בליל הסדר, אוכלים ככה, והכל נשפך על הבגדים. אז זה בעיה. דבר שני, בליל הסדר, ברוך השם, יושבים משפחות גדולות, והבתים לא תמיד מתאימים, מתרחבים יחד עם המשפחה. ואני מסב מפה והוא מסב משם, ואחד עושה מרפק מפה והרפק משם, אין מקום. ככה בכל שאני יושב עם הכיסא הקטן והפלסטיק שהביאו מהשכנים, אני יושב ככה ולא נוח לי, פתאום אומרים לי להסב. מה זה להסב? איך אני אעסב? אז הביאו לי קרית, על מה אני עושה את הקרית? על הכתפיים שזה שיושב לידי. אז מילא אם הוא בריין, בסדר, החזיקו אותי, אם לא, נפלתי עליו, בכלל חבל הזמן, כל הסדר,
אנחנו לא, אין כבר סדר. אי אפשר להסב. נו, חבר'ה, זה לא... יש היום שעושים פטנטים. עושים פטנטים. אמא שלי שתחיה, היא יקית, אבל היא רוצה לחכות את מנהג התימנים. היא, בהתחלה, יושבים על קריות בסלון. מכירים את זה? זה היום החידושים. יושבים על קריות בסלון, וזה, את יודעים למה עושים את זה. כדי שיגיעו לשולחן ארוך, שהשולחן מסודר. הרי בדרך כלל, זה היקים, תמיד, לא בגלל שהם רוצים לתימנים, אלא, הרי כל הדרך, השולחן ארוך, כבר אחרי שאכלו את השתות היין ואכלו את המצות, עם זה כל השולחן כבר מלוכלך וזה, אבל היקים הגיעו שהכל מסודר. אז הם אוכלים את זה על הסופות וזה, אולי אפשר להסב שם, אבל מה? כל הזמן זזים. למה כל הזמן זזים? לא נוח להם לשבת, ראיתם פעם חבר שיושבים בישיבה מזרחית, אחרי 5 דקות כולם זזים, רגליים פה, רגליים שם, אי אפשר לעשות. זה לא, מי שלא רגיל לשבת ככה, מי שלא בא מתימן עם המחצלת וזה, יושב ככה, קשה לא לשבת ככה, זה לא, אנחנו לא התרגלנו לזה, אנחנו לא התרגלנו, אנחנו התרגלנו מקטנות לשבת, לאכול על השולחן, ככה אני אוכל. אז אומר הרעביה, ובזמן הזה שאין רגילות בארצנו, זה לא בזמן הזה, הוא כתב זה, זה כבר לפני הרבה שנים. זה לא שהוא כתב את זה עכשיו, שאין רגילות בארצנו להסב, שאין רגילות בני חורים להסב, יושב כדרכו. אפשר לשבת כדרכו, כמו הרביה, אנחנו מרגישים יותר בני חורים אם נשב רגיל. אבל נראה איך נפסק הלכה. אומר, עכשיו תראו, יש נראות, נראות, אם נפסק ככה להלכה או לא, האם אפשר להסתמך על הרביה או לא, כי סך הכל אנחנו צריכים להרגיש בליל הסדר בני חורים. אז אם אנחנו צריכים להרגיש בני חורים, אז מה אנחנו צריכים להסב? אנחנו, זה הפוך, היום ההסבה גורמת לנו יותר צער. אז למה אנחנו נעשה? מי שמרגיש טוב בהסבה, שיסב. אבל מי שלא מרגיש, שלא יסב. אבל פה יש שאלה, מה הטעם למצוות ההסבה? יש לכם פה עוד דבר תורה להגיד בליל הסדר, תסתכלו. לפי המדרש, בשמות רבה, תראו, איני ממתיר לכם לחם מן השמיים. עד ההוא דכתיב, תערוך לפני שלוחה נגד צהריי. למתי אמרו ישראל דבר זה? כשיצאו ממצרים. והיו אומות אומרים להם, עתידים אלו למות במדבר. ואמרו, היוכל אל לערוך שולחן במדבר? מה עשה הקדוש ברוך הוא? הסיבן תחת ענני הכבוד, שנאמר, ויסב אלוהים את העם, והאכילה המן, שנאמר, המאכילך המן במדבר. והיו אומות רואים את ישראל מסובין ואוכלין ומקלסים לקדוש ברוך הוא, שנאמר, תערוך לפני שולחן נגד צורריי, דישנת בשמן ראשי כוסי, זה הסלב, כוסי רוויה, זה הבאר. אז תגידו לי אתם, לפי הטעם הזה, למה אנחנו צריכים להסב? להזכיר את הנס. אז גם אם זה לא נוח לנו, אבל זה לא משנה. ההסבה היא מזכירה לנו את הנס של יציאת מצרים. זה לא קשור לדרך חורין, זה לא קשור כמו שאנחנו הבנו עד עכשיו, שככה נוהג בן חורין שהוא מסב, ככה היו רגילים פעם, לשבת על מיטות כאלו עם שולחנות קטנים ומסיבים. לא זה הרעיון, הרעיון הוא להזכיר את ההסבת בני ישראל, זה אותו דבר כמו שאנחנו יושבים בחג הסוכות בסוכה וצריכים לזכור הזכרת הנס, את ענני הכבוד, ככה אנחנו צריכים לזכור את הדרך שעם ישראל ישבו במדבר, והקדוש ברוך הוא יסב אותם תחת את ענני הכבוד, ונתן לנו מן ומים ובאר, כולי. אבל חידושי המאירי אומר, לא, הסיבה, כדי שירמוז בה סימן לחירות ולגאולה, ויתעורר לשבח למי שגמלו טובה וכולי. נו, אז אם זה, אם על ידי זה אנחנו צריכים, יש לנו סימן לחירות וגאולה, אז השאלה, אני לא מרגיש בזה סימן חירות גאולה, הפוך, אני מרגיש בזה שיעבוד יותר גדול. למה? נשענים על הכתף שלי מישהו, לא רוצה אותו, אז זהו. אז לכן, לפי זה, אם אני נקבל את הרביה, השאלה היא, נו, הלכה למעשה. מה נעשה לסדר הזה? האם אני רוצה להגיד פה חידושים? התשובה היא לא. תסתכלו, הראש כותב ככה. ואם אחד בלא הסבה, לא יצא. נאמר רבי יושב בן לוי, השמה שאכל כזית מצא כשהוא מסב יצא. מה שמסב אין, לא מסב לא. ואם אחד בלא הסבה, יחזור ויאכל בהסבה. וכן בקוס ראשון ושני. אם לא שתה בהסבה, יחזור וישתה בהסבה. אבל קוס שלישי או רביעי,
אם ישתה יותר, נראה כי מוסיף על הכוסות. ומי הוא? יקלה מימר, כיוון ששתה שלא כתיקונו, הוברר הדבר שלא ממניין הכוסות היה, ומה ששתה אתה הוא כוס של חובה, ולכן צריך לכאורה לשתות עוד פעם. ואומר הרמב״ם, לפיכך כשסועד אדם בלילה הזה צריך לאכול ולשתות שהוא מסב דרך חירות. הרמב״ם מדגיש שהסבה היא דרך חירות. ואחד האנשים, לכל אחד ואחד, בין אנשים בין נשים חייב לשתות בלילה הזה ארבע כוסות של יין. אז הרמב״ם מדגיש שהסבה היא דרך חירות. ואומר הרמב״ם בהלכה ח' ואפילו אני שבישראל לא יאכל עד שיסב. ויש פה אנשים שלא צריכים להסב, לכו תגידו לאמא שלכם, אמא, את לא צריכה להסב. למה? למה? כי את לא חשובה. לא, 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 תסבי, בסדר. כן, אז מי שיגיד לאשתו שהוא לא צריכה להסב, אז חבל על הזמן, יהיה לו כסח בסדר. מה, אשתו, היא לא מספיק חשובה? שכולם יסבו. אין בעיה, צריך להסב. אחר כך הוא אומר, הרמב"ם כותב פה שצריך לכתחילה להסב בכל הסעודה. ושאר אכילתו ושתייתו היא מסב, הרי זה משובח. זאת אומרת, לכתחילה צריך אדם להסב בליל הסדר. והשולחן ערוך כותב ככה, כל מי שצריך הסבה, אם אכל או שתה בלא הסבה, לא יצא. וצריך לאכול ולשתות בהסבה. ויש אומרים, בזמן הזה, אין דרך להסב, כדאי הוא רעביה לסמוך עליו שבדיעבד יצא בלא הסבה. אז מה זה יש אומרים הזה? אז על מה הוא חולק? ואמרנו שיש אומרים זה חולק. אז אומר פה הביאור הלכה, שלפי המחבר, אם אדם גמר את הסעודה וברכת המזון ונזכר שהוא לא אכל בהסבה, צריך לחזור ולברך המוציא ועל אכילת מצה, ולחזור על כל הטקס מחדש כדי לאכול בהסבה. לעומת זאת, הרי מה כותב? שאם אדם כבר אכל, כדאי הוא רעביה לסמוך עליו. אבל לכתחילה, צריכים להסב. והסבה צריכה להעשות כמו שצריך, על צד שמאל. ולהסב בצורה כמה שאפשר יותר נוחה, ושאדם יפחות את שתיית ארבע כוסות ואכילת המצה, צריך לאכול בדרך של הסבה, וצריך לדאוג לכך שאדם יוכל להישען בנחת, גם כשזה לא כל כך רגילות ולא כל כך נעים לאכול ככה, אבל צריך ככה לאכול. אם אכלנו בלי זה, אז השאלה היא האם צריך לחזור ולאכול בהסבה, אז פה דעת הרמ"א, כדאי ורעביה לסמוך עליו שבזמן הזה, אם לא מסיבים, יצא ידי חובה. זה רק אשכנזים, לא? כן. בסדר, יצא ידי חובה מה? הוא לא יסב, אז איך הוא יצא ידי חובה לפני הסבה? הוא יצא ידי חובה, לא. הוא נצא ידי חובה, הכוונה היא שהוא ידי חובת אכילת מצה ושתיית ארבע כוסות, גם בלי הסבה. טוב, כן. למה הביאור הלכה מדבר רק על אכילת מצה ולא על ארבע כוסות? מי? הביאור הלכה. לכאורה גם ארבע כוסות, אתה צודק. טוב, הנושא הבא שאנחנו נעסוק בו לקראת סיום השיעור, זה נושא של ברכה לסיפור יציאת מצרים. אז גם כאן, דרך אגב, בנושא הקודם של ההסבה, גם פה חובה להזכיר לאנשים שצריכים להסב לפני שאוכלים את המצה, להזכיר כדי לקיים את המצווה כפי שצריך, וצריך לדאוג לכך שאנשים יהיה להם את האפשרות להסב גם. לא יודע, קשה מאוד להגיד את זה. אני חושב שצריך להישען, אבל להישען עם הגוף, זאת אומרת, בצורה שאתה מרגיש שאתה נשען. זאת אומרת, שאם ישמטו את המקום הזה, תביא כל שם? כן. טוב. זה שמאל. כן, השמאל, כן. הלאה, אנחנו עכשיו מדברים על סיפור יציאת מצרים. המצווה מדאורייתא הנוספת, אחרי שדיברנו על קידוש, שזה למצווה מארבע כוסות, ודיברנו על ההסבה, שזה איזושהי צורה שבה אנחנו מקיימים את המצווה, לא רוצה להיכנס לנושא של אכילת מצה,
כמה מצה צריך לאכול ואיך, ואיזו מצה צריך לאכול, זה נושא שדיברתי לפני שבוע, נושא של אכילת מצה שמורה וכולי, גם ראיתי שהרב שי דיבר על זה. אני רוצה לדבר עכשיו על, נושא, על המצווה שלא פחות חשובה, וזה נושא של סיפור יציאת מצרים. יש מצוות עשה מדאורייתא לספר ביציאת מצרים בליל הסדר. וככה כותב הרמב״ם, תסתכלו במקורות, מצוות עשה של תורה לספר בניסים ונפלאות שנעשו לאבותינו במצרים בליל 15 בניסן, שנאמר זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים, כמו שנאמר זכור את יום השבת. ומניין שבליל 15 תלמוד לומר והגעת לבנך ביום ההוא למור, בעבור זה בשעה שיש מצה ומרור מונחים לפניך, ואף הפי שאין לו בן, אפילו חכמים גדולים חייבים לספר מצד מצרים, וכל המעריך בדברים שהראו ושהיו, הרי זה משובח. קודם כל נלמד קצת את הרמב״ם מבפנים. הרמב״ם אומר שיש מצוות עשה לספר ביציאת מצרים, והוא מביא בהתחלה לפסוק, שנאמר זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים, כמו שנאמר זכור את יום השבת. אז למה הוא מביא את הפסוק הזה? הפסוק הזה זכור את יום השבת, ממנו אנחנו לומדים שיש מצווה לקדש את השבת בכניסתו, והקידוש הוא על ידי אמירה, לזכור את השבת. לא מספיק לחשוב על השבת, צריך לזכור את השבת על ידי אמירת הקידוש, זכור את יום השבת. מפה לומדים את הקידוש. ולכן גם את מצוות עשה לספר שכתוב זכור את היום הזה אשר יצאת ממצרים, זה לא מספיק לזכור על ידי זכירה. טוב, היום כמו שעושים תזכורת בפלאפון, הפלאפון מצפצף, קוראים את זה, נזכרנו. לא מספיק התזכורת הזאת, אלא צריך לספר. הספר, לומדים את זה מזכור, אבל זכור זה לזכור, זה לא לספר. אומר הרמב״ם, כמו שלמדנו בקידוש, שכתוב זכור את השבת, לא מספיק לזכור את השבת, אלא צריך להגיד הקידוש, ככה גם צריך לספר ביציאת מצרים. אחר כך אומר הרמב״ם, ומניין שבליל 15 תמוד לומר והגעת לבנך ביום הזה בעבור שיש למצא מרור מונחים לפניך. סתם שאלה, אתם יודעים, הרי כל אחד מאיתכם כבר למד מסכת ברכות, ובמסכת ברכות כתוב את המשנה הידועה שרבי אלעזר בן עזריה אומר, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתיאמר יציאת מצרים באלות עד שדרשה בן זומה שלמה למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, ימי חייך הימים, כל ימי חייך האלות. הדרשה הזאת שנאמרת במסכת ברכות, אנחנו גם אומרים אותה בגדה של פסח. אז בעצם יש לנו מצווה לזכור את יציאת מצרים כל ימי חייך, וזה מה שאנחנו עושים. למה אומרים את פרשת ציצית בלילה? אומר לנו בן זומה, בגלל שכתוב אני ה' לוקחכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. אנחנו זוכרים את יציאת מצרים גם בימים וגם בלילות. ויש לנו, צריך תמיד לדעת את זה, שאדם צריך לזכור שהוא מקיים מצווה, גם כשהוא אומר את ברכת הגאולה אחרי אמת ויציב, אז צריך להגיד מצרים גאלתנו השם אלוקינו בית עבדים פדיתנו, אנחנו מקיימים בזה מצוות עשה של לזכור את יציאת מצרים כל יום. אז תגידו לי אתם, אז אם יש מצווה לזכור את יציאת מצרים כל יום, אז מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? זו שאלה ידועה. אז מה אמרת בסדר הקודם על השאלה הזאת? כבר שכח? מה אמרתם בסדר הקודם על השאלה הזאת? מה נשתנה הלילה הזה? תוסיפו עוד שאלה. הרי כתוב שמי שאמר פסח מצה ומרור יצא ידי חובה. ידי חובה של מה? של סיפור יציאת מצרים. אז זהו, מספיק להזכיר, פסח מצה ומרור יצא ידי חובה של סיפור יציאת מצרים. אז מה נשתנה? נחזור לשאלה, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? מצה ומרור זה לא יציאת מצרים, זה פסח, זה כנגד פסח, מצה כנגד מצה. פסח שהשם פסח על בתי בני ישראל מצרים, ומרור שהם הראו את אבותינו במצרים. אבל זה לא סיפור האגדה. כתוב שמי שאמר פסח מצה ומרור יוצא ידי חובה סיפור יציאת מצרים. כל מי שלא אמר לא יצא ידי חובה. כל מי שלא אמר לא יצא ידי חובה, אז מי שאמר יצא ידי חובה. התשובה היא, נמצאת פה ברמב״ם, התשובה היא שבליל הסדר
אנחנו לא רק מצווים לספר ביציאת מצרים, אנחנו מצווים לעשות מעשים שיזכירו לנו את יציאת מצרים. לכן אנחנו אוכלים את המצה, ולכן אנחנו אוכלים מרור, ולכן אנחנו שותים יין, ואנחנו עושים, אנחנו מבטאים את סיפור יציאת מצרים לא רק באמירה, אלא כשיש, כמו שאומר הרמב״ם, ומניין, אומר הרמב״ם, שבליל 15, תאמרו לומר, והגעת לבנך ביום ההוא, בעבור זה בשעה שיש מצה ומרור מונחים לפניך. כלומר, פה אנחנו לא חייבים, זה נכון, אם הייתי מסתפק רק בפסוק הראשון, זכור, אז בסדר, זכרנו. אבל פה, בליל הסדר, חובה עלינו את הסיפור הזה להמחיש. איך אנחנו ממחישים? אנחנו ממחישים בכל מיני צורות, גם באכילה, גם בצורה שאנחנו יושבים, בהסבה שדיברנו מקודם. לא רק אמירה, אלא אמירה חובה לספר ולהחוש, ופה באמת החובה על ההורים להמחיש כמה שיותר לילדים את סיפור יציאת מצרים, שירגישו שיצאו ממצרים, להרגיש, לחוש. דרך אגב, אתם יודעים שבאמת ליל הסדר, בהרבה מקהילות ישראל, נוהגים שכולם מתכנסים, עושים ליל הסדר המוני. תמיד השאלה שאישה שואלת את ראותה, כמה אתם בסדר? כמה אתם בסדר? וככל שהמספר עולה, כך גם הישר כוח גדל. אבל מצד האמת, יש בזה בעיה. כי הנקודה היא פה שיש, לספר ביציאת מצרים, זה עוד אחד ההבדלים שיש בין כל השנה כולה לבין ליל הסדר, החובה, יש פה מצווה לספר שהאבא יספר לבן. וזה גם כן עניין, והגעת לבנך. עכשיו, מה שקורה, שיש סדר המוני כזה, עד ש... לא, זה לא בא לידי ביטוי, האבא לא מוצא את עצמו ומספר לבן. בהרבה מקומות אנחנו מפספסים את הנקודה הזאת. איך אנחנו מספרים את הסיפור, איך אנחנו מקיימים והגעת לבנך בליל הסדר. שזה גם, זה חלק מהסיפור, זה חלק מהמצווה. אז צריך לקחת את זה בחשבון, ומי שמתארח באמת במקומות גדולים כאלו, ובזאת השם, יש לילדים שמבינים, את צריך לדעת שאתה חובתך לספר לילד שלך. זה שנמצאים פה עם כל הבני דודים וכל המשחקים וכל זה, חשוב מאוד, אבל לפחות אתה תספר לבן שלך משהו. זה לא עיקר המצווה? זה לא ממש המצווה? זה לא עיקר המצווה, זה מעבדים את זה. אם לא, יש לך גם לעצמך, אבל בעיקרון עיקר המצווה. נכון, וזה עוד אחד ההבדלים שיש. אתם עושים את כל המנשתנה, את כל הדברים שבשבילה, נכון, וזה. נכון, אז זה עוד אחד ההבדלים שאומרים שיש בין ליל הסדר לבין כל השנה כולה. אבל בואו נמשיך הלאה. גם אם הבן יודע יותר מאבא, כן, אבא צריך לספר, אז מספרים ביחד. מספרים ביחד. אז השאלה שאני רוצה לעסוק בה, במקורות ראיתם, זה שאלה באמת, למה אנחנו לא מברכים? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לספר ביציאת מצרים. את השאלה הזאת כבר שאלו הראשונים, שאל הראש, וששאלת למה אין מברכים על סיפור האגדה. הרבה דברים ציווה הקדוש ברוך הוא לעשות זכר לצאת מצרים ואין לנו מברכים עליהם, כגון הפרשת בכורות וכל המועדים שאין צריך להזכיר בהפרשת בכורות שאנו עושים אותו זכר לצאת מצרים, אלא שציווה הקדוש ברוך הוא לעשות המעשה ומתוך כך אנו זוכרים יציאת מצרים, ולאו דווקא אגדה בפה, אלא אם ישאל מפרשים לו, אז אומר הראש, הנקודה היא המעשה. וכיוון שזה שאמרנו מקודם, ואנחנו מברכים על אכילת מצה, ואנחנו מברכים על אכילת מרור, אז זה המעשים של ליל הסדר, זו התשובה שהראש אומר, בליל הסדר אנחנו לא מברכים, כי העיקר בליל הסדר זה המעשה, ועל ידי המעשה אנחנו כוללים גם את הסיפור. ככה אומר הראש, תשובה נפלאה, שמסבירה לנו מה ההבדל, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. אבל למה לא מברכים עדיין, אבל? כי המצווה על המעשה ולא על האגדה, כי גם יש מצווה... כי אתה מברך על כל מעשה ומעשה בפני עצמו. אז הברכה על המעשה, זה בעצם... אבל באגדה עצמה אין מצווה? אתה יודע שיש מצווה, לא? הראש אומר, יש מצווה, אבל המצווה הזאת היא המשך של המעשה שאתה עושה. אז לא יותר הגיוני לברך על האמירה ולא על המעשה? לא, כי האמירה היא אמירה שאתה יוצא בידי חובה, כל היום אתה חייב להגיד. הליל הסדר המיוחד זה המעשה.
ואמירי הוא מסביר אחר. אמירי אומר ככה, ראיתי מי ששאל למה אין אנו מברכים אשר קידשנו מצטב ציוונו להזכיר את יציאת מצרים וכן לקריאת שמע וכן להתפלל. ואני רואה מקום לשאלה זו, שקריאת שמע ניתקנו לברכות שראוי בהם לפתור ברכה זו. ויציאת מצרים ותפילה הרי ברכות גמורות בעצמם, והזכרת יציאת מצרים, זה מה שאומרים ברכת גאל ישראל, והזכרת יציאת מצרים בליל הפסח בהגדה, יש מי שמזהיר שלא לברך עליה לפניה, ואף על פי שיש ברכה לאחריה אשר גאלנו וגאלת אבותינו, כן? שהרי אפשר לו לסמוך על אמת ואמונה שכבר ברך וחתם בגאל ישראל, ואף על פי שאין הטעם ברור, מכל מקום מנהג כך הוא, אלא שיש חולקים ומברכים. מעניין מאוד, הוא אומר שאנחנו יכולים לסמוך את ברכת הברכה הזאת לברכה שאדם אמר בתפילה כבר. מאוד מוזר. והכל בו מסביר אחרת, ואינו מברך על ההגדה לפי שאינה אלא סיפור דברים. ויש נותנים טעם אחר, לפי שזוהי מצווה שאין לה קצווה, שאפילו בדיבור באלמה בסיפור יציאת מצרים יוצאים. שכל המרבה הרי זה משובח. אז יש פה שני הבדלים. ההסבר הראשון, לפי שאינה אלא סיפור דברים. זה מתאים למה שהראש אומר, שאין מברכים על ההגדה, ההגדה זה סיפור דברים, ואתה לא מברך על סיפור דברים, אתה מברך על המעשה. וההסבר השני, זה כיוון שזה מצווה שאין לה קצווה, ואתה יכול על ידי אמירה מאוד פשוטה לקיים את המצווה הזאת, לכן לא מברכים. אז זו שאלה שגם כן אתם יכולים לדבר בליל הסדר, לשאול את השאלה ככה, בין לבין הכוסות, לשאול, נו, למה לא מברכים? אנחנו הולכים עכשיו לקיים מצווה, מצוות סיפור יציאת מצרים, למה לא מברכים? שאלו את השאלה ותתנו את התשובות. אני חושב שהתשובה של הראש היא תשובה מאוד מאוד יפה לנושא. לסיום השיעור אני רוצה להזכיר לכולם שהיום בערב, לפני שאתם יוצאים הביתה, יש עניין, חובה לעשות בדיקת חמץ בחדרים. כל אחד צריך לעשות בדיקת חמץ בחדרו עם נר, בלי ברכה, לא מברכים. ואחרי הבדיקת חמץ, אפשר לומר גם כל חמירה וחמירה, להגיד את זה. ולהגיד כל החמירה וחמירה שלא ראיתי במקומי, במקום שלנו, בחדר. כל אחד חייב לבדוק, ולבדוק גם אם יש לו תא בכל מקום אחר, כמו בכברות פה של חדר התא, צריך לבדוק שם, שלא יישאר שם חמץ. יש בזה מחלוקת. אם אדם בודק לפני כן, האם צריך להחביא חתיכות או לא, המשנה ברורה מביא בזה מחלוקת, הוא כותב ש... יש, אתה גם תלוי גם בטעם, למה מחביאים את החתיכות הללו? אין ברכה, אז למה להחביא? מה? אין ברכה, אז למה להחביא? כי השאלה היא שאתה, לכאורה, גם אם יש ברכה לא צריך להחביא. העניין הוא, אם אתה מחפש כדי, ואתה מוציא את החתיכות כדי לסלק את החמץ, שאלה אם יש עניין לחפש כדי לא לראות, לא למצוא את החמץ, או שיש עניין למצוא ולסלק. זה שאלה, שני שאלות בהחלט בשאלה, למה אנחנו מחביאים, האם צריך להחביא גם בבדיקת חמץ בליל י' ד'. הרי משלם רואה מביאים איזה מחלוקת, האם צריך להטמין או לא צריך להטמין, אפשר להטמין. בכל מקרה, כל אחד חייב גם לבדוק אם יש לו מקומות נוספים שבאחריותו, כגון האדם שיש לו אחריות מסוימת על המקררים, אדם שיש לו אחריות מסוימת על חדר האוכל, יש לו מקומות כאלה ואחרים, אם יש לאדם אחריות מסוימת בישיבה על מקום מסוים, עליו לבדוק שם גם כן את המקום ולדאוג שלא יהיו, לא יהיה שם חמץ. סך הכל ייתכן גם שבחדרים יהיו אנשים אחרים וכדומה, אז אם אדם יש לו חמץ, חמץ גמור, אנחנו צריך להיפטר ממנו, עוגיות, ופלים וכדומה. אם זה חמץ, כל מיני דברים שהם אינם חמץ גמור, כמו קפה, תה וכדומה, אפשר להפסן את זה בטעם סגור, ואם אדם יוצא לו למכור את חמץ, אז יזכיר במחירת החמץ גם את הדברים האלו שיש לו פה. שאני רוצה לאחל לכולנו שיהיה לנו חג פסח כשר ושמח.